שמעתם על ביזנס אנד פלז'ר? אז זה מה שנעשה היום, רק שאני לא יודע לומר מראש מה הביזנס ומה הפלז'ר, כי שני העניינים שאדון בהם היום הם חשובים. ניחא, ביזנס אנד ביזנס. גם יכולת חדשה של כלי הבינה המלאכותית שהצגתי לכם בעבר, סייספייס, וגם הדגמה של היכולת של סייספייס לבצע סקירת ספרות, בנושא הפסיקה מן השבוע שעבר של בית המשפט העליון בארצות הברית שאוסרת על העדפה מתקנת בקבלה למוסדות השכלה גבוהה על פי גזע. כבר מראש אומר לכם שסייספייס הוא לא כלי הבינה המלאכותית היחידי שמסייע לנו לבצע סקירת ספרות, אבל בהינתן שאנחנו בקשר עם המפתחים והם מתפרגנים מאיתנו ומפרגנים לנו, ניתן להם כלי נוסף. תישארו איתי וצפו בהדגמה שתרוץ לכם על המסך לצידי או מעליי. אנחנו נכנסים כרגיל לאתר של סייספייס, הקישור אליו מתחת לוידאו. אחרי שתסיימו לצפות, בבקשה ללחוץ לייק ולהירשם לערוץ המופלא של הקהילה שלנו. תרשמו אם טרם נרשמתם ותתנסו. כבר קיבלתי מכמה מכם הערות. למשל, אופיר כתבה לי רק בשבוע שעבר, ואני מצטט, על סייספייס. הורדתי כמה מאמרים לסקירת הספרות, העליתי את כולם לסייספייס, הוא נתן לי הסבר קצר על כל אחד מן המאמרים, וישר הבנתי איזה מהמאמרים הכי רלוונטי, ורק אותו אפתח לקריאה מעמיקה. זה מאוד יעיל. תודה אופיר. עכשיו, אחרי השיחה הזאת, השחקיה יעוף לכולנו מעל הראש, כי היכולת החדשה של סייספייס היא סופר מועילה. כך או כך, אני יורד עם זנב האכבר ללשונית חדשה משמאל המסך, literature review, למור סקירת ספרות. נפתח לנו מסך חדש עם כמה שאלות לדוגמה מתחת לשורת החיפוש. כל שעליכם לעשות זה להכניס את שאלת המחקר שלכם, ממש כשאלה. כלומר, מה הספרות אומרת על X או מה ההשפעה של X על Y? הנה, אני מדגים לכם, השאלות באנגלית כמובן, גם התשובות באנגלית כמובן, עברית זה לחלשי אופי, יבבנים. יאללה, מחשב אודרוב ודיר בלקום לא למצוא לי ספרות מדעית. הנה השאלה, כיצד השפיעה המדיניות של העדפה מתקנת על הרכב הסטודנטים במוסדות להשכלה גבוהה בארצות הברית? ולמה שאלתי? כי בשבוע שעבר עוד בטרם שמעתי על הפסיקה או על האפשרות החדשה בסייספייס, קראתי את הדברים שכתב ברק וגם מישל אובמה, שתחת הפסיקה החדשה אולי לא נראה עוד נשיא שחור או נשיאה היספנית. הרווארד הולכת להיראות לבנה כמו שוויץ. ובעצם כל המוסדות להשכלה גבוהה ישנו החל מן השנה הבאה את ההרכב הגזעי בקמפוסים של ארצות הברית. בית המשפט העליון של ארצות הברית פסק שהעדפה מתקנת על פי גזע שגורמת למועמדים מסוימים להתקבל על חשבונם של מועמדים אחרים אף טובים יותר, שהפרדה העדפה כזו אינה חוקית, כיוון שבמערכת ההשכלה הגבוהה יש איקס מקומות, הרי שהקצאת מקום לסטודנט או סטודנטים שחורים רק בגלל צבע עורם תוך העדפתם על פני סטודנטים ממוצא אסיה או לבנים, ובכן בגלל שאין מדיניות קבלה חופשית, העדפה מתקנת פוגעת בעיקרון המריטוקרטיה שהטובים קדימה. כך או כך, ואינני נכנס לנימוקים של הכרעת הדין, מן השנה הבאה מוסדות לא יוכלו לנסות ולתקן את עוולות העבר והעבדות מהעבר באמצעות העדפה מתקנת. המשמעות היא שהעבדות תועלם כאילו לא צריך לתקן את עוולותיה. אז כך או כך, אני שואל את סייספייס את השאלה, כיצד השפיעה מדיניות של העדפה מתקנת על הרכב הסטודנטים במוסדות להשכלה גבוהה בארצות הברית. ואתם רואים את התשובה המצטיירת במהירות לנגד עינינו. הדבר הראשון שעולה היא טבלה עם 10 מאמרים המסייעים לסקירת הספרות בתחום. אם אני יורד לתחתית הטבלה ומבקש עוד מאמרים בכל בקשה, המערכת מוסיפה 3 פרסומים נוספים. ככה זה יכול להצטבר לסקירה מרשימה ביותר. וכמה שניות אחרי שהטבלה נוצרה כבר מופיעה בראש הדף הסקירה של הספרות של 5 המאמרים המובילים. משהו דומה אגב מבצע אתר בשם consensus.app. בכל מקרה, הבה נקרא מה סיכם סייספייס ביחס לשאלה על השפעת העדפה המתקנת באקדמיה האמריקנית. הנה תרגום הדברים.
למדיניות של העדפה מתקנת באוניברסיטאות אמריקניות יש השפעות שונות על הרכב הסטודנטים. הוכח כי איסורים על העדפה מתקנת מפחיתים את ההרשמה של סטודנטים מקבוצות מיעוט המיוצגים בחסר, וכך מגדילים את הרישום של לבנים במוסדות סלקטיביים. ההשפעות הכוללות של העדפה מתקנת על הרכב גוף הסטודנטים אינן גדולות במיוחד. מחקרים לא מצאו ראיות התומכות בהשארת חוסר ההתאמה, שמציעה כי העדפה מתקנת מכניסה תלמידים לא מוכנים מבחינה אקדמית לבתי ספר, אוניברסיטאות תחרותיות ללא הכישורים והיכולות הנדרשות. מצד שני, ישנן עדויות התומכות בהשארת האיום הסטריאוטיפי, המצביעות על כך שהעדפה מתקנת עשויה לייצר לחץ פסיכולוגי נוסף שמערער את הביצועים האקדמיים. שינויים בקריטריונים של הקבלה בתגובה לאיסור העדפה מתקנת הצליחו לקזז את הירידה בשיעורי הקבלה של מיעוטים, אך גם השפיעו לרעה על סטודנטים בעלי יכולת אקדמית גבוהה ומרקע כלכלי עמיד. בסך הכל, יש צורך במחקר נוסף כדי להבין היטב את ההשפעות של העדפה מתקנת על הרכב גוף הסטודנטים באוניברסיטאות אמריקאיות. וזאת סקירת ספרות נפלאה כפתיח, למשל להצעת מחקר או לעבודה לקראת פרסום, כי היא גם מציגה בפנינו ממצאים עיקריים, אבל גם מציעה כי יש צורך במחקר נוסף, ובכך אנחנו יכולים להיכנס, לומר מה חסר בתחום המחקר, ומה המחקר שלנו יכול להוסיף על הידע הקיים. כך או כך, ראיתם באיזו קלות שלפה מערכת סייספייס, סקירת ספרות רלוונטית לנושא הפסיקה בבית המשפט העליון. וכעת אומר לכם עוד מספר דברים. המערכת מציגה את מספר הציטוטים שיש לכל מאמר, היא גם מודיעה האם יש במערכת קובץ PDF זמין. הקופיילוט של המערכת, הזמין כל הזמן, מאפשר לכם להתחיל לשאול שאלות ספציפיות יותר על כל אחד מן המאמרים שבסקירה המוצעת. אתם גם יכולים לשלוט על הפורמט של הטבלה ולבקש אילו שדות לכלול בה מתוך הרשימה הבאה, תקציר, מסקנות, סיכום התקציר, הממצאים, סיכום מבוא המאמר, שיטות המחקר, הסקירה הספרותית, מגבלות המחקר והשלכות יישומיות. אם תסמנו וי לצד כל הנושאים, הטבלה תתארגן מחדש ותיתן לכם את כל המידע הזה. ואז בלחיצת כפתור, אתם גם יכולים לייצא את כל המידע הזה לקובץ אקסל. ואת הטבלה אתם גם יכולים למיין לפי הרלוונטיות לשאלת המחקר, מספר הציטוטים לכל פרסום, הפרסומים החדשים קודם, הישנים קודם, לפי א' ב' או ב' ל-א'. ומצד שמאל למעלה של הטבלה יש לכם עוד כפתורים שמאפשרים לכם למקד את סקירת הספרות בפרסומים חדשים משלוש השנים האחרונות או מחמש השנים האחרונות או משנה עד שנה. על ידי משחק בכפתור הזה תוכלו לקבל אפילו הגדרת טווח שנים, ובכך בעצם תוכלו לראות, כיוון שהסיכום יתארגן מחדש בכל הגדרה, מה השתנה לאורך השנים ומה התמונה העכשווית ביותר. הנה דוגמה. ביקשתי לארגן את הסקירה מחדש רק עם מאמרים מחמש השנים האחרונות. הנה סיכום הספרות שמציעה לנו סייספייס. למדיניות של העדפה המתקנת באוניברסיטאות אמריקאיות יש השפעות שונות על הרכב הסטודנטים. חלק מן המחקרים מוצאים שמדיניות זו מגדילה את נתח ההרשמה של סטודנטים מוחלשים מבחינה היסטורית, כגון סטודנטים בעלי הכנסה נמוכה וסטודנטים מדור ראשון, מה שמוביל להרכב סטודנטים מגוון יותר. עם זאת, ההשפעה על הביצועים האקדמיים של סטודנטים אחרים היא מעורבת, כאשר חלק מן המחקרים לא מצאו עדות להשפעות שליליות על שיעורי הנשירה, בעוד שמחקרים אחרים מצביעים על השפעה שלילית על הציון המצטבר. בנוסף, השימוש בהעדפה מתקנת מבוססת גזע הוא שנוי במחלוקת מבחינה משפטית, מה שהוביל כמה מדינות לאסור את השימוש בה, פלורידה, במקום זאת להתמקד בגורמים סוציו-אקונומיים של גיוון.
מודלים מתמטיים פותחו כדי לחזות את הדמוגרפיה של הרכב הסטודנטים וכדי להעריך את ההתקדמות לקראת השגת ייצוג מסה קריטית של קבוצות מיוצגות בחסר. בסך הכל, ההשפעות של מדיניות העדפה מתקנת על הרכב סטודנטים באוניברסיטאות אמריקאיות תלויות בגורמים שונים ויכולות להיות להן השלכות חיוביות כמו גם השלכות שליליות. בבבם בבבם. בתוך כעשר דקות קיבלנו תמונה רחבה על המצב בספרות המחקר. יש לנו כעת רשימה של כמה עשרות מאמרים, חדשים פחות וחדשים מאוד, ויש לנו איך לנסות להיכנס עם הערך המוסף של המחקר שלנו אל ספרות המחקר. יש לנו מה להציע בהצעת מחקר או איך לשווק ממצאים שכבר יש לנו. עד עתה, כדי להגיע לתמונה כזאת, היינו צריכים או להקדיש הרבה מאוד מן הזמן שלנו, או שהיינו נדרשים להעסיק סטודנטים כדי שיבצעו את החלק הזה במחקר. כלומר, יוכלו לשבת ולבצע סקירת ספרות מגוגל סקולר או whatever כלי פרימיטיבי שהיה לנו עד עתה לעשות חיפושים. אז אם לא הבנתם מה הכוח של הבינה המלאכותית, הנה סייספייס מציגה לנו דוגמה נפלאה. אז אנא חישבו על הקשרים אחרים שאתם רוצים לקבל עליהם מידע. למשל, בשבוע שעבר שאלתי כיצד צריכת ביצים משפיעה על מחלות לב. ולא תאמינו מה ראיתי. אם תבקשו, אספר לכם כי את התשובה הזאת לא קיבלתי מסייספייס, אלא מכלי שומט לסת אחר. תבקשו, תקבלו. ואני מבקש כדי לקבל מכם. ספרו על ההתנסות שלכם עם סייספייס. מה שאלתם? איזה מאמרים המערכת שלפה? מה הייתה איכות הסיכום של המאמרים האלה? ואם מעניינת אתכם הסוגיה של האיסור על העדפה מתקנת והשלכותיה באקדמיה, הנה לכם נושא לדוקטורט. לדוקטורטים רבים בסוציולוגיה, בחינוך, בכלכלה, במשפטים, בכל מה שקשור למיעוטים, למדע וגיוון. ובקיצור, הפסיקה הזאת מן השבוע שעבר שכמעשה קסם מעלימה את אשמת העבדות עבור הלבנים, ובכן הפסיקה מן השבוע שעבר פותחת למדעי החברה פרנסה נוספת. עם כלי בינה מלאכותית נוכל להתקדם לתשובות הרבה יותר מהירות מבעבר. זה היה ביזנס אנד פלז'ר, או ביזנס וביזנס וביזנס. עד לשיחה הבאה, אני פרופסור גד יאיר. ביזנס, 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 ביזנס. מה זה ביזנס? כל הביזנס אנד פלז'ר הזה, איזה פלז'ר יש באקדמיה? לא ראיתם את המאמר בארץ, איזה שטויות הוא כותב שם על ה... תעזבו, סתם מבלבל את המוח. ביקורתי כזה, כל הזמן כותב רעיונות ביקורתיים, בלי להגיד שום דבר חיובי. נו בחיית, תעשה משהו חיובי.